בוא ניקח מספר. שורש של מינוס 9. כמה זה שורש של מינוס 9? יש לזה בכלל שורש? בוא נראה. הרי מה זה פעולה של שורש של מספר מסוים? זה בעצם אני מחפש איזה מספר כפול אותו מספר ייתן לי מינוס 9. אז בוא נראה. 3 כפול 3 שווה 9. לא מתאים. מינוס 3 כפול מינוס 3 גם נותן 9, כי מינוס כפול מינוס זה פלוס. גם לא מתאים. בואו ננסה מינוס 3 כפול 3. זה נותן 9. מינוס 9. אבל האם זה מתאים? הרי מה אמרנו שההגדרה? אותו מספר בדיוק כולל הסימן שלו צריך לצאת מינוס 9. ואני, עד הכיתות הגבוהות, כן? היום, בכיתה ת' וח' וז' וו' וה' וד' וב' וא' וגן חובה וטרום חובה וטרום טרום חובה, תינוקייה ובחדר הלידה, עדיין לא מצאתי שום זוג מספרים שווי סימן שיתנו לי מינוס 9. ולכן, עם כל הצער שבדבר, אין לזה פתרון מוגדר כיום. למה כיום? כי עוד כמה שנים אתם תאכלו מזה קש. הבנתם? אבל היום אתם יכולים לרשום ישר, אין פתרון. אז אין פתרון. מצוין. אז אני אשאל אתכם שאלה אחרת. האם לזה יש פתרון? מה אתם אומרים? ודאי שיש. אחרת לא הייתי שואל. בוא נראה. מה זה המינוס הזה מחוץ לשורש? זה בעצם כמו להגיד מינוס 1 כפול שורש 9 שווה. ולשורש 9 במספרים החיוביים אני יודע מה יש. יש לנו 3 כפול 3 שווה 9, ויש לנו גם מינוס 3 כפול מינוס 3 שווה 9. ולכן יש לי כאן שתי תשובות אפשריות. או יצא לי ממש מכוער. רגע. או שהתשובה היא פלוס 3 או מינוס 3. נכון? יפה. מכיוון שאנחנו לא עוסקים במספרים השליליים היום, אז אנחנו נשאר עם הפלוס 3. זאת אומרת שהדבר הזה שווה למינוס 1, שורש של 9 אנחנו יודעים שהוא 3, ואז מינוס 1 כפול פלוס 3 שווה למינוס 3. וזו התשובה הסופית, מינוס 3. אוקיי? אז אם המינוס נמצא מחוץ לשורש, אנחנו על הגל, תמיד התשובה תהיה שלילית. כל עוד אנחנו משתמשים בתשובה החיובית. ואם המינוס נמצא בתוך השורש, לא משנה איזה מספר יהיה כאן, אנחנו לא יודעים להגדיר אותו היום. בסדר? נעבור לשאלות הבאות.